איזה מקרה יותר שכיח? למות מנפילה מסולם או למות ממתקפה של קריש? התשובה היא הטיית הזמינות. מה זה בעצם אומר? שהטיית הזמינות היא חלק מרצף של הטיות פסיכולוגיות שהגו אותם שתי מדענים בשנות ה-70 של המאה ה-20 שנקראים דניאל קהנמן ועמוס טברסקי, והם זכו בפרס נובל בכלכלה. המחקר שלהם בתחום ההטיות, או באנגלית bias או heuristic, מדבר על מצב שבו המוח צריך לבצע החלטה בתנאים של חוסר ודאות, כלומר אין לו מספיק אינפורמציה להחליט האם הדבר הזה הוא X או Y. לדוגמה, איזה מקרה יותר שכיח? למות מנפילה מסולם או למות ממתקפה של קריש? אני מניח שעכשיו אתם גוללים וחושבים לעצמכם באמת מה יותר שכיח, קריש או סולם? התשובה היא כמובן סולם, אבל המוח של הרבה אנשים בחר קריש בגלל שזה יותר מפורסם, ולכן המוח עושה קיצור קוגניטיבי או משתמש בדבר שהכי נמצא אצלו כרגע שליף בזיכרון כדי לבצע את ההחלטה הזאת, גם שזה לא נכון בפועל ולא נעשה על זה מחקר מדעי או סטטיסטי שאתם קראתם ועל פיו החלטתם. עכשיו, זה היה רק סוג מסוים של הטיה, ויש עוד הרבה הטיות. הטיית הזמינות מדברת על מצב שבו אתם רואים משהו שמופיע הרבה מאוד פעמים, ולכן הוא נמצא שליף אצלכם בזיכרון. וברגע שאתם רוצים לבוא ולבצע החלטה אם לקנות את החיתול הזה, דבש או מוצר כזה או אחר, שחשבתם שהוא לא כזה קלאסי לקנות אותו דרך הסושיאל מדיה, כשאתם מגיעים לחנות, בגלל שראיתם אותו מספר פעמים, דרך כל מיני פרסומות או בכל מיני ערוצים בסושיאל מדיה, הבחירה שלכם תהיה בו הבחירה הראשונה. ולכן זאת נקראת הטיית הזמינות, בגלל שאת הבחירה שלכם במוצר לא עשיתם על ידי בדק בית או סטטיסטיקה או מחקר שקראתם על המוצר, אלא בגלל שהוא היה שליף יותר אצלכם בזיכרון, וזה הדבר הראשון שעלה לכם בראש. ולכן זאת נקראת הטיית הזמינות, או קיצור דרך קוגניטיבי, קיצור דרך צ'יט של המוח לפי הזמינות.